מוריי ורבותיי, קהל נכבד, מסופר בגמרא במסכת ברכות דף ט"ז עמוד ב' על רב כשהיה מסיים את התפילה היה מתפלל ואומר: יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שתיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת חטא, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד, חיים שתהיה בנו אהבת התורה ויראת שמיים, חיים שתמלא כל משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. מוריי ורבותיי, מתעוררת שאלה, מדוע רב היה מתפלל ומבקש את כל הבקשות האלה ובסופו של דבר הוא מוסיף ואומר חיים שתמלא כל משאלות ליבנו לטובה? לא מספיק את הרשימה הטובה והיקרה הזאת, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה וכו'? כדי לענות על השאלה הזאת מסופר מעשה שהיה בעיר בת ים. תלמיד חכם אחד רצה לנסוע בטקסי ספיישל, ואז הוא עצר מונית, ובדרך נהג המונית אומר לרב, אומר לו: כבוד הרב, לפני כמה חודשים זכיתי במפעל הפיס, בפרס הראשון, בפרס הגדול. אז הרב בתום לב אומר לו: מזל טוב. אז נהג הטקסי אומר לו: אל תגיד מזל טוב, תגיד מזל רע, חס ושלום. אמר לו: מדוע? אמר לו: פשוט מאוד, מיום שהוא ירוויח את הפיס, את הפרס הראשון, יש לו צרות בבית, אשתו רוצה למכור את הדירה בבת ים ולעבור לצפון תל אביב, למכור את המונית, לעזוב תחנת המוניות, ואז לא הצליח לשכנע אותה, עד כדי כך שהמצב הגיע שהיו צריכים לגשת לבית הדין הרבני בתל אביב, ואז קבעו שהם צריכים חס ושלום להתגרש. כפי שידוע לכולנו, אם אדם מתגרש מאשתו חס ושלום, מזבח בוכה עליו. ואז לא הייתה לו ברירה, מיום שהרוויח את הפיס הרס את המשפחה, נהרס הבית, נהרסו חס ושלום הילדים. ואז הוא אומר לרב: תראה מה קורה פה. אחרי שהרוויח את הפרס הגדול קרה לו מה שקרה לו. מוריי ורבותיי, לאחר שהסברנו את הנושא הזה, אפשר להבין מדוע הרב אומר אחרי כל הבקשות האלה, פרנסה טובה וחיים טובים, הוא אומר שתמלא כל משאלות ליבנו לטובה. כי לפעמים אדם יש לו באמת פרנסה טובה, יש לו עושר בעין, אבל העושר הזה, כמו שחז"ל אומרים, עושר ששמור לבעליו לרעתו חס ושלום. זו הסיבה שאנחנו אומרים לא מסתפקים חיים של פרנסה טובה, אלא ממשיכים ומבקשים שזה הכל יהיה לטובה. אותו דבר אדם שעוסק בתורה. אדם שעוסק בתורה זה דבר גדול מאוד. כל מי שקובע עתים לתורה, כל מי שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. נאמר במדרש: כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל: הלוואי אותי עזבו ואת תורתי שמרו, כי התורה מחזירה אותם למוטב, כמו שכתוב: כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אדם יכול לשאול, ובצדק, האם זה ייתכן אדם קובע עתים לתורה ויעזוב את הקדוש ברוך הוא? אלא הקדוש ברוך הוא רצה להמחיש לנו עד היכן הוא מוכן להגיע איתנו. הלוואי אותי עזבו ואת תורתי שמרו. אפילו אם חלילה אדם יעלול להגיע למצב כזה, לעזוב את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו:
אני מוכן שאתה תעזוב אותי, אבל את התורה שלי אל תעזוב, כי התורה מחזירה את האדם למוטב. אדם שלומד את תורה זה דבר גדול וגדול מאוד, אבל זה לא מספיק, צריך לקיים, כמו שאנחנו אומרים בתפילת שחרית מדי יום ביומו. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד ותורתך באהבה. אדם שלומד הוא צריך לדעת, הוא לומד על מנת לקיים. מה? לא חלק מהמצוות, לא מה שנוח לו, אלא את כל דברי תלמוד ותורתך. ובאיזה צורה? באהבה. כפי שידוע לכולנו, אחרי שאנחנו אוכלים, צריכים וחייבים לומר ברכת המזון, כמו שנאמר בתורתנו הקדושה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. בברכת המזון אנחנו אומרים, כל הזנותנו ואת העולם כולו בטובו, בחן. מה קשור חן באוכל? אנחנו בבוקר בברכות השחר מבקשים ומתפללים ואומרים לקדוש ברוך הוא שתיתננו לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו. זה מובן, אבל באוכל חן? מוריי ורבותיי, אחד המפרשים אומר דבר מאוד מעניין, גם באוכל צריך לומר חן. מדוע? לפעמים אדם כשהוא צריך לאכול, נותנים לו לאכול על ידי אינפוזיה, האוכל על ידי זריקות, הוא לא טועם טעם האוכל, הוא לא מרגיש בחן של האוכל. וזו הסיבה, מוריי ורבותיי, שאנחנו מתפללים ואומרים לקדוש ברוך הוא ברוך השם. אנחנו אוכלים בדרך הרגילה, בדרך הנורמלית, אומרים לקדוש ברוך הוא ברוך השם. כן לזנותנו ואת העולם כולו בטובו בחן בחסד. רואים מפה, מוריי ורבותיי, לא מספיק חיים של טובה, לא מספיק חיים של ברכה, אלא שימלא כל משאלות ליבנו לטובה. וזה מה שאנחנו אומרים, מוריי ורבותיי, מדי יום ביומו בברכות השחר. אחרי שאנחנו מבקשים מאת הקדוש ברוך הוא שיתננו לחן ולחסד ורחמים, מברכים ואומרים ברוך אתה השם גומל חסדים טובים לעמו ישראל. מעניין, צריך להגיד טובים? מספיק לומר ברוך אתה השם גומל חסדים לעמו ישראל. מה, יש חסד טוב ויש חסד רע? עד היום אנחנו יודעים, יש חסד ויש חסד של אמת. חסד שעושים עם המתים נקרא חסד של אמת. מדוע? אין אנו מצפים לתגמול מהמת. אבל עוד לא שמענו דבר כזה שיש חסד טוב ויש חס ושלום חסד רע. איך זה ייתכן? מילת החסד מדברת בעד עצמה. כפי שידוע לכולנו, אדם שעושה גמילות חסדים, כגון ביקור חולים והכנסת אורחים וכדומה, מצווה הזאת גדולה עד מאוד, עד כדי כך שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, למרות שהגמרא אומרת שכר מצווה בהי עלמא לקה. מדוע בכל זאת אומרים חסדים טובים? לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות חסד עם אדם מסוים, אבל הוא רואה שיש לו עבירה פה, עבירה שם, הוא רוצה לתת לו קצת ייסורים, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות דף ה', הייסורים ממרקים עוונותיו של האדם. מדוע הקדוש ברוך הוא נותן לו ייסורים? כדי למרק את עוונותיו, ואז הוא עושה איתו את החסד. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אם אתה רוצה לעשות עמנו חסד, אנחנו לא מעוניינים בייסורים שלפני כן, אלא רוצים חסדים טובים. וזו הסיבה שרב היה מתפלל ומבקש מאת הקדוש ברוך הוא את כל הבקשות האלה אחרי התפילה שלו, וגם מסיים ואומר שימלא כל משאלות ליבנו לטובה.
כלומר, כל הדברים שהוא הזכיר, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילוץ עצמות, חיים שיש בהם יראת חטא, כל הדברים האלה לטובה וחס ושלום לא להפך. רואים מפה, גם נאמר בתורתנו הקדושה בספר שמות, כשמשה רבנו ראה את הסנה בוער באש והסנה איננו קל, התפלא מהמראה המוזר הזה. אסור ענה ויראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? חז"ל אומרים, עם ישראל דומה לסנה והתורה דומה לאש, כמו שהפסוק אומר, הלא כה דברי כאש נאום השם וכפטיש יפוצץ סלע. ישנם אומות שרוצים חס ושלום להשמיד את עם ישראל ואינם מסוגלים. מדוע? בזכות התורה. הסנה איננו אוקל. בזכות מה? בזכות אש התורה. שמענו על האמורי והפריזי והיבוסי והגרגשי. לאן נעלמו כל האומות האלה? מדוע נמחקו מהמפה? מוריי ורבותיי, עם ישראל חי וקיים. בזכות מה? בזכות התורה. רואים מפה, לפעמים היצר הרע מכשיל את האדם. יש שיעור תורה, יש קביעות עתים לתורה, יש שיעור קבוע בבית הכנסת. לפעמים היצר הרע אומר לאדם, בוא תעשה מצוות ביקור חולים. מצוות ביקור חולים זו מצווה חשובה. מצוות ביקור חולים נקראת גמילות חסדים. מצוות ביקור חולים, אדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא. כדי להפסיד שיעור תורה בציבור, חז"ל אומרים, אינו דומה אדם שלומד תורה לבדו לאדם שלומד תורה בציבור. כמו שנאמר, ורדפו מכם 500 ו100 מכם רבבה ירדופו. היחס זה לא אותו יחס. ככה סיפר פעם מרן הראשון לציון, מורנו ורבנו שר התורה הגאון הרב עובדיה יוסף שליט"א. אדם אפילו שהוא לחוץ בזמן, הוא צריך לקבוע עתים לתורה. הוא צריך לדעת שזה לא ניתן ארץ ישראל בלי תורה כגוף בלי נשמה. ייתכן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם הזה יעבוד אותו בלחץ של זמן, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. ייתכן שזה הזמן שלך הוא כל כך קדוש שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעבוד אותו בלחץ של זמן. ואל תגיד כמו שנאמר באבות, התנא באבות אומר, אל תגיד לך שאפנה אשנה שמה לא תיפנה. אני מכיר יהודי, אמרתי לו, מדוע אינך קובע עתים לתורה? הוא הבטיח לי כשיצא לפנסיה יהיה לו פנאי ויהיה לו זמן לעסוק ולקבוע עתים לתורה. מוריי ורבותיי, אני אומר לכם באמונה שלמה, אותו יהודי יצא לפנסיה וגם אין לו פנאי. זה מה שהתנא אומר, אל תגיד לך שאפנה אשנה שמה לא תיפנה. שמעתי פעם מיהודי יקר בשם רבי יעקב, השם ישמרהו וחייהו. הוא אומר שלפעמים המים גוברים על האש, ולפעמים האש גוברת על המים. מעניין מאוד, מתי המים גוברים על האש ומתי האש גובר על המים. אם המים והאש ביחד, המים גוברים על האש. נביא דוגמה, אם אדם יש לו מדורה ורוצה לכבות אותה, מביא מים ושופך על האש והאש נכבית מאליה. לא כן מוריי ורבותיי,
עם האש לחוד והמים לחוד. נביא דוגמה, אדם שרוצה לעשות כוס קפה בבית, או רוצה לעשות כוס תה בבית, מביא קומקום, ממלא את המים ושם אותו על הגז. אם הוא שכח לבדוק מה עם המים, אנחנו רואים שהמים מתאדים. מה קורה פה? האש גברה על המים ברגע שהם נפרדים. ברגע שכל אחד ואחד לא נמצאים ביחד שני הדברים האלה. מוריי ורבותיי, עד כאן המשל. הנמשל מובן מאליו. עם ישראל דומה לאש, כמו שהפסוק אומר, והיה בית יעקב לאש, ואומות העולם דומים למים, אזי המים שטפונו. אם עם ישראל מחוברים לאומות העולם, כמו שכתוב, ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם, חס ושלום, אז המים גוברים על האש. אומות העולם יכולים לעשות צרות לעם ישראל, חס ושלום. אבל אם עם ישראל נפרד מאומות העולם, אם עם ישראל נפרד מהגויים, אם עם ישראל לא רואה מה המודה בפריז, ללבוש מיני, חס ושלום גם פה לובשים מיני. אם חס ושלום אנחנו משתדלים לא להתערב ולא ללמוד ממעשי הגויים, אז אנחנו נפרדים מהם. במקרה הזה האש גוברת על המים, כלומר עם ישראל שדומים לאש גוברים על המים וגוברים על אומות העולם, וזה דבר חשוב ומוסר השכל לכל אחד ואחד מאיתנו. כתוב בגמרא במסכת תענית דף כ"ג עמוד א', מסופר שם על אבא חלקיה. אבא חלקיה אומנם היה עני, אבל היה אדם צדיק וחסיד וגדול בתורה, וכל פעם שהייתה עצירת גשמים היו פונים אליו ומבקשים ממנו להתפלל, ואז הקדוש ברוך הוא שומע את תפילתו ויורדים גשמים, כמו שנאמר ותגזר עומר ויקם לך. צדיק מבקש והקדוש ברוך הוא מקיים. מסופר פעם שהייתה עצירת גשמים ושלחו שליחים אצל אבא חלקיה, שהוא היה נכדו של חוני המעגל, כדי לבקש ממנו שיתפלל שהקדוש ברוך הוא יוריד גשמים. כפי שידוע לכולנו, יש כמה מפתחות שהקדוש ברוך הוא לא מסר אותם לא לשליחים ולא למלאכים, ואם אדם רוצה לזכור אילו מפתחות לא מסר אותם לא למלאכים ולא לשליחים, פשוט מאוד. מפתח, איך כותבים מפתח? מם פ תו חט. מם זה מטר, המפתח של המטר בידי הקדוש ברוך הוא. פ זה פרנסה, יש מי שאומר מטר ופרנסה זה היי נוח. תו זה תחיית המתים, וחט זה חיה, חיה הכוונה יולדת. פנו השליחים אצל אבא חלקיה וביקשו ממנו, הוא לא היה בבית, ביקשו מהרבנית, איפה כבוד הרב? אמרה להם שהוא נמצא בשדה. הלכו לשדה, מצאו אותו עובד, אמרו לו שלום כבוד הרב. מעניין, לא ענה להם. כפי שידוע לכולנו, כשאדם אומר לחברו שלום, חבר שלו צריך לענות לו שלום. הגמרא אומרת, כל מי שאומרים לו שלום ואינו עונה, כאילו גזל את החבר שלו. הגמרא מביאה את הפסוק, גזלת העני מבתיכם. רש"י אומר, היה צריך להיות כתוב גזלת העשיר מבתיכם. ממי אפשר לגזול אם לא מהעשיר? אז למה כתוב גזלת העני מבתיכם? מפה חז"ל לומדים שאם אדם אומר שלום לחבר שלו ולא עונה לו, כאילו גזל אותו. טוב, חיכו עד שגמר את העבודה ורצו לחזור אחריו הביתה. ראו כמה דברים מעניינים מאוד.
שם את העט, את הטוריה על הכתף בצד אחד ואת המעיל בצד השני. בדרך כלל שמים את המעיל ועל זה הטוריה כדי שלא יכאב לו הכתף. טוב, הלכו אחריו, ראו עוד דבר משונה. יש לו נעליים, הנעליים מחזיק אותם ביד והוא הולך יחף. התפלאו, אדם שאין לו נעליים, אין לו נעליים, אבל יש לו נעליים ולא נועל אותם, הולך יחף ומחזיק את הנעליים ביד. טוב, לא אמרו שום דבר, המשיכו ללכת אחריו. כשהגיע לאיזה שלולית מים עמוקה, נעל את הנעליים, כשעבר את השלולית העמוקה, חלק שוב את הנעליים. גם כן דבר מוזר מאוד. וכשהגיע למקום של קוצים ודרדרים, הוא הרים קצת את המעיל שלו, ואז הבשר שלו נסרט והדם זב. אמרו לו פלא פלאים, אמרו לעצמם. וכשהגיע הביתה ראו שאשתו יצאה מאופרת יפה מאוד, יפה כלבנה, ברק החמה, ומקבלת את פניו ליד כולם. זה לא דרך צניעות. כתוב כל כבודה בת מלך פנימה. איך הוא מרשה לרבנית לאשתו שתצא ליד כולם לקבל את פניו כשהיא מאופרת. לאחר מכן נכנסו אחריו. בדרך כלל האיש צריך להיכנס תחילה ולאחר מכן אשתו. לא כמו אומות העולם, לא כמו הנוצרים, לא כמו האנגלים שאומרים באנגלית ladies first, אלא קודם כל האיש הולך תחילה ולאחר מכן אשתו. לא חס ושלום בגלל שהוא אינו מכבד אותה, ההפך הוא הנכון. אנחנו מכבדים את נשותינו יותר מאנשים חילוניים. ככה אמר רבה לבני מחוזה, הוקירו לנשייכו כי הכי תתעתרו. תכבדו את נשותיכם כדי שתתעשרו. אלא מה הסיבה שאנחנו נותנים לאישה שהיא תלך אחרינו? אלא פשוט מאוד, זה משום צניעות. כשהיא עולה לפנינו במדרגות ואנחנו אחריה, ייתכן שאנחנו עלולים להסתכל בגופה, ייתכן שאנחנו יכולים, או עלולים יותר נכון, להסתכל ביופייה, ואז אנחנו עלולים חס ושלום לבוא לידי עבירה ולבוא לידי הרהור. הגמרא במסכת יומא אומרת, הרהורי עבירה קשים מעבירה. זו הסיבה שאנחנו לא נותנים לאישה לעלות במדרגות תחילה והגבר אחריה, אלא ההפך. ופה ראו דבר מוזר מאוד אצל אבא חלקיה. נתן לאשתו להיכנס הביתה תחילה והוא אחריה. איך זה ייתכן? הלא זה לא דרך צניעות. טוב, ישבו בסלון והם היו צריכים לאכול. בדרך כלל כשיש אורח נמצא בבית ואנחנו אוכלים ארוחה, אז הנימוס מחייב להגיד לאורח, בבקשה, בכבוד, תפדלו. לא אמר להם אף מילה, נתן להם לשבת ולא אמר להם, בבקשה, אולי תתכבדו במשהו. שתקו. לאחר מכן ראו דבר מוזר בארוחה. היו לו שני בנים, בן גדול ובן קטן. כשעשה המוציא לחם מן הארץ, נתן לגדול פרוסה קטנה ולקטן נתן פרוסה גדולה. בדרך כלל צריך לתת פרוסה גדולה לגדול ופרוסה קטנה לקטן. הוא עשה בדיוק ההפך. לאחר מכן, לאחר שסיימו את הארוחה, אבא חלקיה לחש לאשתו ואמר לה, יש לי הרגשה שהאנשים האלה באו אליי כדי לבקש שאנחנו נתפלל שהקדוש ברוך הוא יוריד גשם. בואי
ונעלה שנינו לגג ונתפלל לקדוש ברוך הוא, ואם ירצה השם הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו ויוריד גשמים, שהם לא יחשבו שבזכות התפילה שלנו הקדוש ברוך הוא הביא גשמים. מוריי ורבותיי, דבר מעניין מאוד. רואים את מידת הענווה אצל אבא חלקיה. וכן היה, עלו לגג, הוא התפלל בזווית, והיא התפללה בזווית, והעננים והרוחות הגיעו איפה שהאישה הייתה מתפללת, ואיפה שהוא מתפלל לא הגיעו עננים, וירדו גשמים. לאחר מכן ירד ושאל אותם, שלום עליכם, בבקשה, מה בקשתכם? מוריי ורבותיי, אמרו לו, כבוד הרב, באנו כדי לבקש ממך שתתפלל שהקדוש ברוך הוא יוריד גשמים. אמר להם, אתם לא זקוקים לתפילה שלי, הקדוש ברוך הוא כבר שמע את התפילה שלכם והוריד גשמים. אמרו לו, כבוד הרב, סליחה, אנחנו ראינו איך כבוד הרב עלה לגג והתפלל יחד עם רעייתו, ובזכות התפילה שלכם הקדוש ברוך הוא הוריד גשמים. לפני שרצו להגיד לו שלום, אמרו לו, כבוד הרב, רצינו לשאול את כבוד הרב כמה שאלות. אמר להם, בבקשה. אמרו לו, כבוד הרב, כשהגענו אליך איפה שהיית עובד ואמרנו לך שלום, מדוע לא ענית לנו? בדרך כלל חייב אדם לענות שלום לחברו. אמר להם, תדעו לכם, הוא שכיר יום. אם יתחיל לומר להם שלום, מה נשמע, מה שלומכם, מה בקשתכם, זה ייתכן שזה גזל, הוא לא יצליח לגמור את העבודה. בגלל זה הוא לא ענה. התפלאו מאוד ואמרו, למדנו הלכה מעניינת, שאפילו אדם נמצא באמצע העבודה שלו, אם הוא שכיר יום, זה חשוב מאוד שחס ושלום לא יבוא לידי חס ושלום גזל. אמרו לו, כבוד הרב, אפשר עוד שאלה? אמר להם, בבקשה. אמרו לו, כבוד הרב, ראינו אותך, שמת את הטוריה על כתף אחד ושמת את הבגד שלך על הכתף השני. בדרך כלל שמים את הבגד ועל זה העט, על זה הטוריה. אמר להם, אתם צודקים, אבל הבגד הוא לא שלו, הוא שאל אותו והוא צריך לשמור עליו כבבת עינו מאחר וזה לא שלו. אמרו לו, אפשר עוד שאלה? אמר להם, בבקשה. אמרו לו, כבוד הרב, כשהלכנו אחריך ראינו אותך שאתה הולך יחף והנעליים אתה מחזיק אותם ביד, מדוע כבוד הרב עשה ככה? אמר להם, כפי שידוע לכם, הוא עני ויש לו רק זוג נעליים והוא חושש שמא יתבלו מהר. איפה שאפשר ללכת יחף הוא הולך יחף. אמרו לו, אז מדוע כשהגעת לשלולית מים עמוקה נעלת את הנעליים? אמר להם, כשיש פיקוח נפש, פיקוח נפש דוחה את הכל. אפילו ספק פיקוח נפש דוחה את הכל, דוחה שבת, דוחה יום הכיפורים, דוחה את כל המצוות הכתובות בתורה. אמר להם, בשלולית מים עמוקה שמא יש נחשים ועקרבים, בגלל זה הוא נעל את הנעליים עד שעבר את השלולית מים. כשיש פיקוח נפש לא מסתכלים על שום דבר אחר. אמרו לו, אפשר עוד שאלה? אמר להם, בבקשה, שאלתם כל כך הרבה שאלות, עוד שאלה. אמרו לו, כבוד הרב, מדוע כשהגעת למקום שיש קוצים ודרדרים הרמת את המעיל שלך במקום להשאיר אותו כדי שהבשר לא ישרט? אמר להם, יש לו רק מעיל אחד, הבשר אם נשרט לא כל כך נורא, אחרי יום יומיים הבשר מתאחה מאליו, אבל לא כן המעיל, יש לו רק מעיל אחד והוא חושש שמא חס ושלום המעיל יקרע. וכפי שידוע לנו, תלמיד חכם צריך להשתדל ללכת בתלבושת נקייה וטובה, שחס ושלום לא יהיה רבב על בגדו תרתי משמע. אמרו לו, כבוד הרב, אפשר עוד שאלה? אמרו לו, בבקשה.
אמר להם בבקשה, אמרו לו כבוד הרב, איך אתה מרשה לאשתך לצאת ולקבל את פניך כשהיא מאופרת ליד כל השכנים, ליד כל השכונה? אמר להם, תדעו לכם, אמנם כתוב כל כיבודה בת מלך פנימה, אבל אני ביקשתי מאשתי שכל יום תצא ותקבל את פניי כשהיא מאופרת. יש לנו בשכונה הרבה נשים יפות, ואני חושש שמחז ושלום הוא ייכשל, או יותר נכון היצר הרע יכשיל אותו ויסתכל על נשים אחרות. הוא ביקש דווקא מאשתו שכל פעם כשחוזר מהעבודה היא תקבל את פניו כשהיא מאופרת, כדי שיסתכל רק עליה ולא על אישה אחרת. אמרו לו, מעניין מאוד. כבוד הרב, עוד שאלה. אמר להם בבקשה. אמרו לו, בדרך כלל האיש הולך תחילה ולאחר מכן אשתו אחריו. כבוד הרב לא נהג כפי שחכמינו אומרים. אמר להם, אתם צודקים, רק עם הארץ הולך אחרי אשתו, כמו שכתוב וילך מנוח אחרי אשתו. מדוע אני עשיתי כך? אני לא מכיר אתכם. אם אני אכנס תחילה ואשתי אחריי ואתם אחריה, שמא אתם תהרהרו בדבר עבירה. מאחר ואני לא מכיר אתכם, העדפתי במקרה הזה, במקרה הספציפי, שאשתי תיכנס תחילה ואני אחריה ואתם אחריי. אמרו לו, כבוד הרב, עוד שאלה. אמר להם בבקשה. אמרו לו, כשהיינו בסלון, כבוד הרב